אהלן חברים וחברות יקרים, רציתי להגיד לכם תודה רבה. אמנם לא באמת בחרתם בי, אבל עצם זה שנבחרתי באופן אוטומטי, כי אף אחד לא התמודד מולי, אז זה גם הבעת אמון. אז שוב, תודה רבה. אני אמשיך לעשות כל מה שאפשר לטובת העובדים בארץ, ואני אספר לכם ככה בקצרה, שבעצם להיות יושב ראש ועד העובדים זה מעין, זה סיפוק מאוד עצום בשבילי. לא חלום, כי אף פעם לא חלמתי להיות יו"ר ועד העובדים, וגם כשהקמתי את הוועד, לא תכננתי את זה, אבל היו שני אנשים מחוץ לחברה שאמרו לי שאני צריך לעשות את זה, והקשבתי להם ואני שמח שכך. ולמה אני שמח? כי אני הבנתי עם השנים שהתחביב שלי זה פשוט לעזור לאנשים ולשמח אותם. ואני אוהב לעשות את זה בחינם, בלי לגבות תשלום, בלי להוציא חשבונית, כמו כל מיני יועצים וטכנאים שבאים הביתה, שמגיע להם שכר. אז זהו, אז בעצם SAP הגשימה לי חלום, ואני הגשמתי את החלום לעצמי, כי אני הקמתי את הוועד ואני התמודדתי לתפקיד, ואני זוכה לעזור לכם בכל מה שאפשר. אתם לא משלמים על זה, SAP משלמת את משכורתי, השיער שלי מצחיק, מה אני אעשה? כמו שמעון פרס, ככה זה, לא נורא. אז זהו, אז זה הכיף שלי, לעזור לכם בכל בעיה שיש ולפתור אותה. כמו שאני אומר, אנחנו בתעשיית הפתרונות, לכל בעיה יש פתרון וכל דבר פתיר. צריך לשבת, לדבר ונמצא פתרונות. אין בעיה שאין לה פתרון. אני גם איש שלום, אז לדעתי הכל אפשר לפתור בשיח. למדתי משא ומתן אחרי שנה שלמה בשקלא וטריא, בית ספר למשא ומתן, על חשבוני, לא על חשבון אף אחד אחר. אז כן, הכל אפשר לפתור במילים, ואנחנו שמחים שאנחנו מצליחים. אז זהו, עכשיו מה שנשאר זה לדאוג להכניס את כל הנבחרת שלנו, ויש לנו נבחרת. אז אני אגיד לכם את השמות שבנבחרת, אני גם ארשום את זה בוויקי אחר כך, אבל היה לי חשוב להודות לכם באופן אישי ולהעלות סרטון. שהפעם הוא טבעי לגמרי ולא ארוך ובלי טקסט, כי נבחרתי אז אני בצ'יל, אין לחץ וזה כיף. אז ככה, אז בואו נתחיל. אז קודם כל, האיש הראשון שעלה במוחי הרעיון להקים ועד עובדים בגג של הבניין הקודם של SAP, קומה 12, אז לקחתי מעלית ועצרתי בקומה 6 ונכנסתי לחדר של ערן גולדנברג, שהיה פעם המנהל שלי. למה? כי ערן הוא ההפך הגמור שלי. אני פרא אדם חסר מעצורים, וערן הוא אדם מאוד שקול. אז דבר ראשון אמרתי לערן, מקימים ועד עובדים, ערן קצת נבהל, אבל אמר לי, אני איתך. ואז הייתי צריך ללקט עוד אנשים שהצטרפו אליי למהלך. אז באיזשהו שלב הגעתי למיכה אזולאי. מיכה אזולאי הוא הבולדוזר שלנו, איש שאין משא ומתן בלעדיו, כי הוא יודע לעשות את העבודה. אחר כך גם פגשתי, עוד לפני, אבל לא משנה, סדר העניינים, צחי אדטו, הגבר השרמנטי, אלוף העיצובים והרווחה והדברים היפים. צחי יום אחד דחף אותי לאיזה חדר, כדי שאני אצרף עוד מישהו, פתאום התרומם לי איש ענק, אבי רוקח. אבי רוקח, עוד חבר ועד, אבי, האלוף הירידה לפרטים, הוא צולל לפרטים שלי עושים סחרחורת, אבל אז הוא מסביר לי ואני מבין, אבל כל אחד יש לו את היתרונות והחסרונות שלו. אז אמרנו אבי, צחי ומיכה, 3 אנשים, ערן הוא הרביעי. חמישי, איזט בר, הוא לא מהוועד המייסד, הוא יצטרף בהמשך. אז איזט בר שמשמש כ-CFO של הוועד, גזבר, איך שתקראו לזה, CFO זה יותר סקסי. אז איזט איתנו, איזט הוא הנציג של סאפ ישראל בוועד. איזט זה החמישי, אז חסרים לי עוד 3, צריכים להיות 8. איציק אליאסי, חבר יקר, שהצטרף רק בבחירות האחרונות. איציק הוא סוג של גם סאפ תל אביב, גם סאפ רעננה, הוא מחלק את זמנו בין לבין. הוא עובד בפרויקטים של גיגיה, של סאפ תל אביב. איציק הוא השישי, ושתי נציגות חדשות שאנחנו מאוד תומכים בהן, שרה אילוז מתל אביב. שרה כרגע בקוסמוי, היא לא בארץ, אבל היא תחזור, ואני מכיר את שרה, יצא לנו להיפגש בתאילנד, וגם יצא לנו להתכתב על כל מיני נושאים עוד הרבה לפני הוועד, אז אשמח שתצביעו גם לשרה. תל אביב מכירים אותה, אני מקווה שהיא תחזור לארץ ונקפוץ לרעננה, וגם תכירו אותה. ולילך לניאדו, לילך לניאדו שתהיה חברת הוועד הצעירה ביותר,
שכרגע היא נציגת, היא בלידרס של גילדת הסטודנטים. אז גם את לילך אנחנו נשמח שתהיה בוועד, שתהיה אישה צעירה. אז שוב, אנחנו כרגע עם נבחרת של 8 אנשים, ש2 מתוכם הן נשים. חשוב לנו שתהיה נציגות נשית בוועד, חשוב לנו שתהיה נציגות לתל אביב בוועד, אז יש לנו 2 שמייצגים את תל אביב, אליאסי ושרה, ואני חושב שזו נבחרת מצוינת, ואני מאוד אשמח ואודה לכם אם תבחרו בנבחרת הזו. ושוב, אנחנו לרשותכם, לכל דבר ועניין, אתם מוזמנים להתקשר, לפנות, ליצור קשר בוואטסאפ, בטלפון, במשרד, איך שבא לכם, על בירה, קפה, צלחת חומוס, מה שבא לכם. אז זהו, אנחנו פה בשבילכם. אני גד, דוד, מי שלא מכיר. היום פגשתי מישהו שלא מכיר אותי, יותר ממישהו, כמה מישהו. הייתי בתל אביב. אז זהו, יאללה, אז זאת הנבחרת, אני אכתוב את זה גם בטקסט, ושוב, המון המון תודה. ורגע, אני אכיר לכם פה מישהו חבר יקר, תגיד שלום. זה מייקי, הכלב שלי המהמם. איזה חמוד אתה, מייקי. יאללה, צ'ירס. תודה רבה, ונתראה בקנקון, נתראה באירועים, ותודה רבה. שוב, יאללה, בשמחות ובשורות טובות, ושיוחזרו כל החטופים עכשיו ומיד. ביי, גד.